טוב, ערב טוב. אנחנו בפרק ט', נשתדל בעזרת השם ללמוד היום את פרקים ט' וי', שניהם מתחילים תחת אותה כותרת, אותו כיוון. אנחנו סיימנו את פרק ח', שככה תיאר את המלחמות של דוד המלך, ופרק ח' סיים במספר פסוקים שהראו את מלכות דוד, מערכת השלטונית, כל אחד מה ממונה וכו'. לפני זה היה פסוק ט"ו, וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. אחרי שראינו את כל מלחמות דוד, אז הכתוב בא ומדגיש לנו שמלבד היותו לוחם גדול, כובש גדול, דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, וזה אולי התפקיד המרכזי של מלך ישראל. אתם זוכרים שדיברנו על זה בבקשת המלוכה, שאחת הפרשנויות לחטא בבקשת המלך זה שעם ישראל רצה את המלך בעיקר כמי שיוביל אותם במלחמות. ומלך כמי שמוביל במלחמות בעם ישראל, אז נכון שזה תפקידו וזה מה שהוא עושה, אבל פתח בקדוש ברוך הוא, עיקר עניינו של המלך זה כלפי פנים. לסדר את המלכות, להסדיר משפט, צדקה וכדומה. אז על דוד הכתוב מעיד, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. חז"ל דורשים, מה זה משפט וצדקה? אז הגמרא בסנהדרין דורשת, יש מי שדורש, הכוונה פה לפשרה, משפט שיש בו גם צדקה, ויש מי שאומר שהוא עשה משפט, אבל כשהוא סיים את המשפט הוא עשה צדקה. הגמרא מציירת את זה בצורה ציורית, שבאים לפני דוד המלך, עשיר ועני, דוד חותך את הדין לעמיתו, ואם העני חייב בדין, אז העני ישלם. אחרי שנפסק שאני צריך לשלם, דוד מוציא מכיסו ונותן לו צדקה ואומר, בבקשה שיהיה לך מאיפה לשלם. שתי המילים הללו, משפט וצדקה והדרשה שהגמרא מביאה, בעצם באות להצביע על מהותה של מלכות דוד. דוד, מלכותו זה מלכות של משפט, של צדקה, והפרקים שלנו באים להדגיש מימד נוסף במלכותו של דוד, וזה מימד החסד. ויאמר דוד, פרק ט', אחי יש עוד אשר נותר לבית שאול, ואעשה עמו חסד בעבור יהונתן. דוד מחפש אחרי שמלכותו התייצבה, דוד מתבונן פנימה ומחפש האם נותר שריד לבית שאול כדי לעשות עמו חסד. שהרי אתם זוכרים ששאול ובניו נהרגו באותה מלחמה שבה שאול מצא את מותו. שריד אחד לבית שאול ודאי קיים, הוא אפילו נמצא בביתו של דוד, כן, הכוונה היא למיכל. אבל דוד כמובן מחפש מעבר לזה, האם נותר איזשהו קרוב משפחה שיעשה עמו חסד בעבור יהונתן. הנושא הזה של החסד זה דבר שמאפיין את מלכותו של דוד מההתחלה ועד הסוף. כן, אם תזכרו בתחילת דרכו של דוד כמלך, אולי המעשה בין הראשונים לפחות שהוא עושה, פרק ב', פסוק ה', וישלח דוד מלאכים אל אנשי יבש גלעד ויאמר עליהם, ברוכים אתם לאדוני אשר עשיתם החסד הזה עם אדונכם עם שאול ותגברו אותו. ואתה יעש אדוני עמכם חסד ואמת, וגם אנוכי אעשה איתכם הטובה הזאת. כלומר, כבר בתחילת הדרך דוד מוקיר לאנשי יבש גלעד על החסד שהם עשו. בסוף ימיו דוד בצוואתו מצווה את שלמה לעשות חסד עם בני ברזילי הגלעדי, כן, שעשה עם דוד חסד כשהוא ברח מאבשלום. לא סתם מידת החסד נעוצה חזק חזק בדוד, שהרי אנחנו זוכרים מי הייתה הסבתא של דוד, הלואי רות המואביה, כן, שכל כולה, כל מגילת רות, הרי זה חסד. ודוד, כן, דוד בעצם הולך בדרכה. הגמרא אומרת במסכת ברכות, הרואה דוד בחלום יצפה לחסידות. אז אני פה מערבב בין שני מושגים, חסד וחסידות, זה לא בהכרח אותו עניין, אבל כמובן שיש ביניהם קשר. תסתכלו בתהילים, אני לא צריך לפתוח, רק תקשיבו, בתהילים פ"ט,
תהילים פייטט אומר, חסדי אדוני עולם אשירה לדור בדור הודיע אמונתך בפי, כי אמרתי עולם חסד יבנה. קראתי ברית לבחירי, נשבעתי לדוד עבדי, ועוד ועוד החסד מופיע שם מספר פעמים. אז אם כן, דוד מלבד היותו לוחם, ויודע ללחום, וגם יודע להיות קשה כשצריך, עדינו עצני, ראינו מה עשה לאנשי מואב ועוד, דוד הוא איש חסד. אם כן, בפרק שלנו דוד מחפש שריד לבית שאול כדי לעשות עמו חסד, להחזיר טובה ליונתן. אגב, יונתן ביקש מדוד, ודוד נשבע לו בפרק כף בשמואל א', אומר יונתן לשאול, כה יעשה השם ליונתן וכו', ויהי השם עמך כאשר היה עם אבי, ולא עם עודני חי, ולא תעשה עמדי חסד אדוני ולא אמות, ולא תחרית את חסדך מעם ביתי עד עולם. שימו לב, בקשת יונתן, ולא תחרית את חסדך מעם ביתי עד עולם. אז אם כן, בפרק שלנו דוד ממלא את מה ש... את בקשתו של יהונתן, ומחפש האם יש זרע לבית שאול שהוא יוכל להגיד לו בחזרה. אז בואו נראה לאן הסיפור שלנו מתפתח. תודה. ולבית שאול עבד ושמו ציבה, ויקראו לו אל דוד, ויאמר המלך אליו, האתה ציבה, ויאמר עבדך, עבד כנעני, ויאמר המלך, האפס עוד איש לבית שאול ועשה עמו חסד אלוהים, ויאמר ציבה אל המלך, עוד בן ליהונתן, נכה רגליים, יש בן, אבל מה? לא משהו, קצת נכה. מה התשובה? מה זה הדבר הזה? דוד שואל, אם יש זה, תגיד, יש בן, תגיד מי זה, תגיד מה זה, יש בן ליהונתן, אבל לא, לא יודע אם שווה להשקיע בו, כן? ויאמר לו המלך, איפה הוא? ויאמר ציבה אל המלך, הנה הוא בית מחיר בן עמיאל בלא דבר. וישלח המלך דוד ויקחו מבית מחיר בן עמיאל מלא דבר. כן, בית מחיר בן עמיאל זה נמצא בעבר הירדן. את מפיבושת נמצא שם בעבר הירדן, כן, והסיבה שהוא נמצא שם, שימו לב לפסוק הבא. ויבוא מפיבושת בן יהונתן בן שאול לדוד, ויפול על פניו וישתחו. ויאמר דוד מפיבושת, ויאמר הנה עבדך. ויאמר לו דוד, אל תירא, כי אעשה עמך חסד בעבור יונתן אביך, ואשיבותי לך את כל שדה שאול אביך, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד. שימו לב, מפיבושת מגיע לפני דוד. אם היינו שואלים את מפיבושת רגע לפני שהוא נכנס, לאן אתה הולך? מה הייתה התשובה שלו? או לשם מה קראו לך? כנראה, זאת אומרת, אני חושב שהמעשה שהוא עשה לפני שהוא יצא לדרך זה לכתוב צוואה, כן? ככה זה, מפיבושת מגיע ודוד מרגיע אותו, ואומר לו דוד אל תירא. כלומר, מפיבושת חושש. מדוע מפיבושת חושש? כי דוד עלה על השלטון מקום בית שאול, וכנצר למשפחת שאול, הוא חושש שהוא יהווה איום על דוד, ולכן הוא מתחבא, הוא בעצם נשאר רחוק מהעין, רחוק מהלב, איפשהו שם בעבר הירדן. וכשעכשיו שולחים ומביאים אותו, אז בעוד ששואל את עצמו, מה יכול להיות? למה שישלחו להביא אותי משם אל דוד המלך? יכולה להיות לזה רק סיבה אחת, והיא חיסון, נכון? אומר לו דוד, אל תירא. ותשימו לב עד כמה אתם זוכרים, כמה דוד מתאמץ מתחילת הדרך כל הזמן להיטיב לבית שאול, לעשות חסד, לא לחסל חשב, אנחנו מבינים על מה ולמה. כי באמת, המקובל בעולם וכל המאמצים ועדיין החששות קיימים, עדיין התחושות לא פשוטות. אנחנו נראה בהמשך שבאמת לבני בנימין, חלקם יש בליבם על דוד. אתם יודעים שכמיים פנים לפנים, כלומר מה שאתה חושב על מישהו אחר, כנראה אתה משליך שגם הוא חושב עליך. אז מי שיש לו אולי הקפד על דוד שלקח את המלוכה, חושב שגם דוד מקפיד עליו. אבל בכל מקרה, דוד מרגיע את מפיבושת, ושימו לב להבטחה שהוא מבטיח לו.
והשיבותי לך את כל שדה שאול אביך, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד. איפה השדה נמצא כרגע? והשיבותי לך. אז אצל מי זה נמצא כרגע? מה לכאורה? אצל דוד, נכון? כל מה שנמצא, שאולי המלך, היה לו רכוש, היה שדות, היה כל מה שנמצא, אני אחזיר לך. כן, והשאלה המתבקשת, כמובן, מה זה עושה אצל דוד. לא? הפרשנים עוסקים בזה, מציעים כמה תשובות. מה אתה מציע? זאת אומרת, אתה אומר בצורה פשוטה, מה זאת אומרת? המלך מת, יש מלך חדש, כל מה שהיה למלך הישן, עכשיו שייך למלך החדש. לא שייך למיכל גם? או, מצוין, מצוין, רגע. כאילו הנכסים שהיא ואיתה. מצוין, אז הנה פה כבר שתי תשובות שהזכרתם. תשובה אחת שהזכרתם, כן, בואו נלך פה לפי הסדר, המצודות מסביר באופן הזה. אומר המצודות, מה שהיה שייך למלך הקודם, יש עכשיו מלך חדש, אוטומטית עובר למלך החדש. פרשנים אחרים לא מקבלים את זה. מדוע? כי השאלה היא על איזה שדות אנחנו מדברים. כלומר, יש דברים שהם שייכים למלך כהיותו מלך. זוך העניין, אם יש ארמון המלוך מתחלף ראש ממשלה, אז הוא מפנה את בית ראש הממשלה ונכנס מישהו אחר במקומו. כן? לא צריך לדאוג לראש הממשלה יוצא. אם הוא לא מנחם בגין, יש לו לאן לחזור. כן? אבל אם זה הנחלה, נחלת האבות של שאול בתוך נחלת בנימין, אז מה זה עושה אצל דוד? אז אומר דוד יפה, וככה הרד"ק, לא הרד"ק, סליחה, המצודות מציע גם את האפשרות הזאת, נדמה לי, לא זוכר, אחד משניהם. הרי לשאול, ככל הידוע לדוד כרגע, אין בנים. אז אם ככה, כשאין בנים, עובר לבת. אז מיכל היא היורשת. אם מיכל היא היורשת, אז ממילא, זה נמצא כרגע אצל דוד מתוקף ירושתה של מיכל. אז בכל מקרה, בין כך ובין כך, כרגע זה נמצא אצל דוד, ודוד מציע להחזיר את זה בחזרה. ננסה אולי בהמשך להציע אפשרות נוספת. בואו נתקדם. תגובת מפיבושת, וישתחו, ויאמר, מה עבדך כי פנית אל הכלב המת אשר כמוני? ויקרא המלך אל ציבה נער שאול. ויאמר אליו, כל אשר היה לשאול ולכל ביתו נתתי לבן אדונך. ועבדת לו את האדמה, אתה ובניך ועבדיך. והבאת, והיה לבן אדונך לחם ואכלו. ומפיבושת בן אדונך יאכל תמיד לחם על שולחני. ולציבה 15 בנים ו-20 עבדים. ויאמר ציבה אל המלך, ככל אשר יצווה אדוני המלך את עבדו, כן יעשה עבדך. ומפיבושת אוכל על שולחני כאחד מבני המלך. מי אומר את המילים אלו? ציבה. מה? ציבה, לא. או, למה אתה אומר דוד צריך לומר אותם? כי הוא אמר שמפיבושת יאכל על שולחני, עכשיו ציבה, כאילו, מפיבושת אוכל על שולחני, ציבה לא יכול כאילו להגיד משהו נגד דוד. כן, זאת אומרת, מאוד מתאים לדוד. אומר דוד, ומפיבושת אוכל על שולחני כאחד מבני המלך. זאת אומרת, מפיבושת על שולחן, כמו שהבטחתי מקודם, כאחד מבני המלך. מה הבעיה? למה אמרת שזה ציבה אומר את זה? גם אמרת את זה. כן. ככה נראה מהפסוק. נכון, הרי הפסוק מתחיל, ויאמר ציבה אל המלך. לא רואים פה שינוי, נכון? כן. זאת אומרת, לכאורה, הכל זה אומר ציבה. אבל אז יש פה משהו תמוע. ומפיבושת אוכל על שולחני כאחד מבני המלך. כלומר, אומר ציבה, אל תדאג. מפיבושת, אתה לא צריך להציע לו לאכול על שולחנך, הוא יאכל על שולחני כאחד מבני המלך. מה שהוא מקבל אצלך, יקבל גם אצלי. בסדר? בואו נעצור רגע פה. ואני יוצר שנייה כאן. יש פה שלוש דמויות. דוד, טוב, על דוד דיברנו, אנחנו מדברים, ועוד נדבר הרבה. מפיבושת וציבה. בואו ניקח אותם רגע אחת-אחת. מפיבושת. מה אנחנו יכולים ללמוד על מפיבושת מהפרק הזה? נחם. למה? נחם. לא חושש.
חושש. גם לא מחזיק את עצמו כל כך. צריך את סביבת, צריך תמיכה, לו. שיעזרו לו וכן הלאה. נכון? כלומר, הדמות שמצטיירת פה של מפיבושת, זו דמות חלשה. הוא היה שמה, שמה בבית של מישהו שמסתומד רק וטיבל בו, בורח, רחוק. כשהוא מגיע לפה, אז הוא ככה מאוד מאוד חושש. דוד נותן לו משהו? לא, כן, על פניו. דמות קצת חלשה, נכון? יכול להיות שזה בגלל הנכות הפיזית שלו, יותר נראה שזה משהו במנטליות. אתם זוכרים שמפיבושת בתור תינוק, כבר האומנת נוסעת, בורחת מהחלון, ושם קורה מה שקורה, וכשזה הרקע, אתה כבר מגיל אפס חי בבריחה, בפחד, נוסיף לזה גם את המציאה, כל זה יוצר איזושהי חולשה מסוימת. ציוון לעומת זאת. מה, מה אתם יכולים לספר לי על ציבה? שר צבא. ביטחון עצמי. לא, למה שר ציבה? לא שר צבא. כן. מה, מה? ביטחון עצמי. משרת בכיר. בכיר, משרת בכיר. מה עוד? עשיר. עשיר, איך אתה רואה שהוא עשיר? 20 עבדים, 15 עבדים. שימו לב. ולציבה... ולציבה 15 בנים. ו-20 עבדים. זה יכול להיות. ו-20 עבדים. ציבה, העבד. יש לו 20 עבדים. 20 עבדים זה... הבחור יושב טוב, כן? אחרי זה אמרנו, כשהוא אומר איזה אל דאגה, מפיבושת יאכל על שולחני כאחד מבני המלך. זאת אומרת שהיה לו שולחן, ציבה היה פותח שולחן, כן? מאיפה כל זה בא? שאול. אופה. ציבה היה עבד. ציבה היה עבד של שאול. אין לעבד רכוש, נכון? כל מה שקנה עבד, קנה רבו. מאיפה פתאום העבד של שאול נהיה 20 עבדים, אוכל שולחני וכו'. איפה זה בא? יכול להיות סביר מאוד שציווה בינתיים, אחרי ששאול מת. הרי איפה ציווה היה לפני ששאול מת? אצל שאול. נכון? שם הוא גדל, שם בניו גדלו. שאול מת, בניו מתו. מי נשאר שם? ציבה. וציבה עם בניו, יושב על הנחלה של שאול, והרי דוד רוצה לדעת האם לשאול יש צאצא. למי הוא קורא? לציבה. מאיפה הוא מכיר את ציבה? הוא מכיר, ציבה ידוע, ציבה מפורסם, הנחלה של שאול יושב ציבה, מנהל שם ביד רמה, אותו דוד מכיר. וכשהוא שואל אותו אם יש עוד בן, אז ציבה לא כל כך סס לספר על הבן הזה. אין, יש, מפיבה זה אחד, נחל, בוא. כן? מה זה עוד? בין אדוניך. לאהבתי, זה כמו איזה סיפור של אגדה כזאת, אתה יודע. אבל אתה יודע שהסיפורים הכי טובים זה פה בתנ"ך, כן? נכון? אומר דוד לציבה, חביבי, אנחנו מחזירים עטרה ליושנה. והשיבותי לך את כל שדה שאול אביך, עכשיו אפשר אולי להבין את זה, זה לא היה אצל דוד. והשיבותי לך, כלומר אנחנו נחזיר את האדון למעמדו ואת העבד למעמדו. ואומר דוד לציבה, ציבה, עכשיו שים לב, כל אשר היה לשאול ולכל ביתו נתתי לבן אדונך. ועבדת לא את האדם, אתה תמשיך לעבוד, אבל אתה תעבוד, לא, אתה תעבוד בשבילו. אתה ובניך ועבדיך, ואתה תדאג לו. אז בדיוק, בדיוק. אז ציווה מצד אחד אומר, פסוק י' בסוף, לא בהתחלה. ויאמר ציווה אל המלך, ככל אשר יצווה אדוני המלך את עבדו, כן יעשה עבדך. מה שאתה אומר, מה שאתה אומר אדוני המלך אני עושה. אבל הוא מפיבושת אוכל על שולחני, אל תדאג, הוא יאכל על שולחני כאחד מבני המלך. אופה, אופה. אבל על שולחן, העסק פה, נכון? רש"י לא מפרש, רש"י אומר באמת שהוא אמר את זה. מי? לפי הפירוש רש"י שציווה אמר את זה. כן? כמו שאוכל על שולחני ככה בני המלך. בדיוק. זאת אומרת שמצד אני אעשה הכל, אל תדאג, הוא יהיה כמו מלך, אבל... מי הבעל הבית? אני. ציווה עדיין מרגיש שהוא בעל הבית. ואנחנו נראה את זה בהמשך. כן, במרד אבשלום. שם ציווה לוקח כל טוב, בא לעזור לדוד ומספר שמפיבושת
שמח על תבוסתו של דוד. כשדוד חוזר בחזרה, אז מפיבושת כולו אבל ואומר לו, מה פתאום, העבד רימה אותי וכן הלאה. דוד מכריע חצי חצי. חז"ל מבקרים את דוד על ההחלטה, נדבר על זה כשנגיע לשם. אבל אנחנו רואים עוד כבר פה את הרמז למתח הזה, למה שהולך לקרות. אבל בכל מקרה, מבחינת דוד, דוד מלא כולו בחסד, מחפש, דואג, מתאמץ כדי להחזיר לבית שאול. ואגב, שימו לב לפסוק, פסוק קטן פה, הוא למפיבושת בן קטן ושמו מיכה. וכל מושב בית ציבה עבדים למפיבושת. ומפיבושת יושב בירושלים, כי על שולחן המלך תמיד הוא אוכל והוא פיסח שתי רגליו. דוד לא פרייר. כן? דוד שמע מה ציבה אמר, אבל דוד דואג שאכן כל מושב בית ציבה יהיו עבדים למפיבושת. מפיבושת אוכל על שולחנו של דוד. ולא זה, אבל מה ששמענו פה, ככה בין השורות, יבוא לידי ביטוי בהמשך. אני רק רוצה להעיר הערה, ולמפיבושת בן קטן ושמו מיכה. בית שאול נראה כאילו הוא נכחת. הרי למיכל אין בנים, נכון? והשריד האחרון פה, נראה בהמשך, זה לא מדויק לגמרי, כי היו גם בנים של רצפה בתיה, שהיא לא הייתה... אישה רשמית או פורמלית של שאול, אבל בכל מקרה בית שאול לכאורה נקחה עד האחרות שנשאר מפיבושת וכן הלאה, אבל מפיבושת בן קטן ושמו מיכה. כשהולכים לדברי הימים, בדברי הימים א', בפרק ח', שם שיש את השושלת של בני בנימין, רואים שמיכה זה הקטן גדול היה. כן, אימפריה צמחה ממנו המון בנים, עושר גדול, דרך החסד הקטן הזה שעשה דוד למפיבושת, באמת בית שאול משתקם וחוזר ומתעצם. אז עד כאן חלק א' של חסדי דוד. כן, ישעיהו טבע את הביטוי חסדי דוד הנאמנים. בואו נעבור לפרק י'. אז אם בפרק ת' הבנו את מעשה החסד. דוד מחפש להטיב לבית שאול, זה לא מובן מאליו. זה ראוי להערכה, ראינו את התגובה של מפיבושת, מה המחשבה הראשונית שלו. אבל זה ברור מאיפה זה בא. דוד, מערכת יחסיו עם יהונתן, ההבטחה, כן, שיהונתן ביקש ממנו, זה מאוד ברור. פה, כשאנחנו מגיעים לפרק י', יש פה חסד נוסף, אבל פעם זה חסד מאוד מאוד מפתיע. פרק י' פסוק א', ויהי אחרי כן, וימות מלך בני עמון, וימלוך חנון בנו תחתיו. ויאמר דוד, אעשה חסד עם חנון בן נחש, כאשר עשה אביו עמדי חסד. וישלח דוד לנחמו ביד עבדיו אל אביו, ויבוא עובדי דוד ארץ בני עמון. כן, בואו נעצור רגע פה. אומר דוד, חנון יושב שבעה, בואו נעשה חסד, בואו נלך לנחם. פה העסק בכלל לא ברור. אנחנו מדברים על מלך עמון, נכון? אז אם שכחנו, הכתוב מזכיר לנו, מי זה האבא? מי זה האבא שנפטר? נחש. נחש העמוני. מכירים אותו, נכון? נחש העמוני הוא לא בדיוק מחסידי אומות העולם. כן? לא ידליק פה משואה או משהו כזה. נחש העמוני היה אויב של עם ישראל. נכון? מצאנו אותו מלחם, יבש גלעד, נמכור כל עין ימין וכו'. אז חסד זה, על מה ולמה? הכתוב באמת אורח לנמק. דוד אומר, אעשה חסד עם חנון כאשר עשה אביו עמדי חסד. והשאלה שכולם מתקשים זה, מה בדיוק החסד? על מה בדיוק דוד מחזיר חסד ל... חז"ל מספרים לנו פה סיפור. אומרים חז"ל, אתם זוכרים, זה מתקשר למה שראינו בפרק ח', כשדוד ברח מפני שאול, דוד שם את משפחתו במואב. אתם זוכרים שראינו בפרק ח' שדוד נוקם נקמה מרה וקשה במואב. אמרו לנו חז"ל למה? הם הרגו את משפחתו. אומרים חז"ל, אחד מאחיו הצליח לברוח, והוא ברח ממואב לשכנים שלהם לעמון, ושם קיבל מקלט. על החסד הזה שעשה הנחש עם דוד שנתן מקלט לאחיו, אומר דוד, מגיע לו מן הראוי שנשיב חסד ונשלח משלחת לניחום אבלים.
עכשיו, מאיפה צמח הסיפור הזה? אם מסורת היא, נקבל. אבל כל הפרשנים, הפשטנים ביותר, כולם הולכים עם המדרש הזה. מדוע? כי אין שום דבר אחר. אין שום דבר אחר, לא כתוב פה. אבל אם בכל זאת אנחנו רוצים להצמד לפשט, אפשר להציע שתי הצעות. הצעה אחת, שבאמת לא כתוב, כי זה לא משנה. זה באמת לא משנה. מה שמשנה פה זה המעשה של דוד. היה חסד כלשהו, ודוד כאדם שכל כולו חסד, שכל כולו הכרת הטוב, משיב חסד בחזרה. בואו נראה לאן הסיפור מתפתח וננסה אחרי זה לחזור חזרה ואולי להציע הצעה נוספת. שמתחברת כמובן, נוצא אולי להבין יותר את דברי חז"ל. אז אם כן, עבדי דוד מגיעים משלחת ניחום אבלים. ויאמרו שרי בני עמון אל חנון אדוניהם, נו באמת, המכבד דוד את אביך בעיניך כי שלח לך מנחמים? אלא בעבור חקור את העיר ולרגלה ולהופכה שלח דוד את עבדיו אליך. לא, מה אתה תגיד לי, מה אתה חושב שדוד שולח פה משלחת? נו מה, אתה ילד? כן, ילד. עלית למלוכה אתמול? כן. אז בואו נסביר לך רגע את עובדות החיים. דוד שולח משלחת, למה הוא שולח משלחת? ריגול. בוא נעצור רגע, למה זה, למה זאת הפרשנות שלהם? למה שהם יחשבו שדוד שולח משלחת? שולח, שולח, ניחום אבלים, למה לחשוב ככה? זאת אומרת, אבא שלו היה אויב. מה, מה? מה זה, אבא שלו היה אויב? אז מה בעצם באים אומרים? לא, תשמע. או רגע, ניתוח קר. עמון, ישראל. מה המערכת היחסים? לא הולך. לא משהו, נכון? אז מה פתאום שהוא ישלח? כן, אבל האבא שלי, זה, את אח שלו וכן. נכון? נו, אז תגידו אתם. אז למה בכל זאת לכם? ניקח את המדרש של חז"ל, בסדר? זאת אומרת, אבא שלי עשה טובה, מסתום המשלחת באה, דוד רוצה להכיר טובה, לאביך, לחסד שלו, ובכל זאת הם חושדים בהם מרגלים. למה הם חושדים בהם מרגלים? מה, הסיפור הזה? מה, מה? כי הם לא מסתם לזה של... בסדר, ולאבא יש, הוא צריך להחזיר טובה, אבל אתה, מה אתה קשור? כן, לאבא, אתה. זאת אומרת, עמון וישראל, איך שלא נהפוך את זה? לא חברים טובים. ההיסטוריה היא היסטוריה של התנגשויות, של מלחמות. אז מה פתאום אתה... סביר להניח שיש פה משלחת של ריגול. אני רוצה לטעון שהם צודקים. הם לא צודקים במגמה שדבר, הם צודקים בפרשנות שלהם. מה זאת אומרת הם צודקים בפרשנות שלהם? הם צודקים, כי באמת כל אדם רגיל, כל מלך רגיל ונורמלי, לא היה שולח משלחת של ניחום אבלים. מדוע? כי מדובר באויב. נחש העמוני זה אדם שעם כל הכבוד לחסד שהוא עשה, הוא אדם שהרע לעם ישראל, הוא אויב של עם ישראל. האם מלך ישראל יכול לשלוח משלחת לניחום על מישהו שהיה אויב כל זה של עם ישראל? גם אם הוא עשה לו טובה כזאת או אחרת. זה לא הגיוני, זה לא נורמלי, זה לא נכון. ולכן הפרשנות שלהם היא פרשנות נכונה. לא יכול להיות, לא יכול להיות דבר כזה. לא יכול להיות שזו משלחת של ניחום אבלים. מה, מה אז קשור? אז עשה טובה, נו, אז מה? מה, שכחנו את כל מה, את המלחמה שהייתה שם? אבל למה הם טעו בפרשנות שלהם? כי אנחנו לא מדברים פה על אדם רגיל. אנחנו מדברים פה על דוד המלך. דוד המלך, כל כולו חסד. כל כולו חסד. ודוד המלך... על אותו חסד מסוים ספציפי, דוד שכל כולו הכרת הטוב, דוד רואה לנכון לשלוח משלחת. אבל פה חז"ל מבקרים את דוד. אומרים חז"ל לדוד, כתוב בתורה על עמון ומואב לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. יש איסור, עמון ומואב, יש להם היסטוריה מאוד מאוד ארוכה איתם, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם, צדרי, לא תדרוש שלומם וטובתם. אז מה פתאום אתה הולך ודורש? אבל היה חסד, זה נכון. אבל למרות החסד, גם לחסדים, גם לחסד, יש גבולות.
מה יפית בנעלים, בת נדיב, גם נדיבות שמתפשטת צריכה נעלים, צריכה גבולות, צריכה תיחום. וחז"ל פה מבקרים את דוד על המעשה הזה. אומרים חז"ל, הם מכניסים את הפסוק הזה לפה שלהם. איך אתה רוצה להגיד לנו שדוד שלח משלחת? הרי כתוב בתורתם של ישראל לא תדרוש שלומם וטובתם. הדוד עבר על דברי תורה? לא יכול להיות. זאת אומרת, הפרשנות שלהם היא פרשנות הגיונית, הרי כשאתה רוצה לפרש, אתה צריך להיכנס לראש של האויב. לא יכול להיות שמלך ישראל עשה מעשה כזה. חז"ל רוצים לבוא ולהגיד שבאמת הם צדקו. מלך ישראל אולי לא היה צריך לעשות מעשה כזה. ולכן הם מבקרים את דוד, וכל הסיפור הזה שמתגלגל פה, התגלגל כתוצאה מהמעשה הזה. ואם ניקח רגע את המדרש שבו פתחנו של חז"ל, אז אפשר אולי להציע, ככה רב בזק בספרו מציע מאוד יפה פה, שבו נאמר ככה, דוד האיש גבר על דוד המלך. כאדם פרטי, מישהו עשה לך טובה, אתה צריך להכיר לו טובה. אבל כמלך ישראל, בשום פנים ואופן לא יכולת לשלוח משלחת שכזאת. מדוע? משתי סיבות. א', הזכרנו כבר קודם שיש, לא תדרוש לומם וטובתם, אבל ב', נחש העמוני זה אויב של עם ישראל. אולי יותר מזה, יכול להיות שהסיבה שנחש העמוני סייע ביד דוד היא... בדיוק. אתם זוכרים שכשדוד בורח משאול, הוא הולך לאחיש. כלומר, למי הוא הולך? לאויב של שאול. כשדוד שם את משפחתו אצל מואב, גם מואב היו במצב מלחמה עם שאול. וכשאחד מהם בורח לעמון, אז הסיוע שמלך עמון נותן ייתכן שהוא בגלל שהם במצב מלחמה עם ישראל. ודוד זה האויב של האויב שלנו. אז גם הסיוע שסייעו לדוד נבע בגלל היותם שונאי ישראל. אז יכול להיות שכאדם פרטי אתה צריך להשיב להם טובה. אבל כמלך ישראל, לא יעלה על הדעת, לא יעלה על הדעת שכמלך ישראל אתה תשיב טובה על מעשה שהמניע שלו היה שנאת ישראל. ותשימו לב לכתוב, זוכרים שהדגשנו כמה פעמים לדיוק בצורה שבה כתוב מתאר את הדמויות הפועלות. תסתכלו בפרק ט', שם דוד קרוי, ברגע שהוא מתחיל, הוא מתחיל כדוד, אבל אחרי זה ויאמר המלך, ויאמר המלך, ויאמר המלך. לעומת זאת אצלנו, הוא קרוי כל הזמן דוד. ויאמר דוד, אעשה חסד, וישלח דוד, מכבד דוד. מדוע? כי החסד הזה זה חסד של דוד, זה לא חסד של מלך. ובאיזשהו מקום פה, הצד האישי אולי גבר על הצד הלאומי, ולכן חז"ל מבקרים את המעשה הזה. אז אם כן, יש לנו פה שני סיפורי חסד, ששניהם מצביעים באמת על דמותו המופלאה של דוד. אבל יש פה כוכבית. גם לחסד צריך גבול. יש מקום שבו החסד ראוי, ויש מקום שבו צריך לשים לו גבולות. אז אם כן, בואו נתקדם בסיפור. אז חנון מבזה את שליחי דוד. דוד מושיב אותם ביריחו, וזה מתפתח למלחמה מאוד מאוד גדולה, פסוק ו. ויראו בני עמון כי נבאשו בדוד, וישלחו בני עמון ויזכרו את ארם בית רחו ואת ארם צובה 20,000 רגלים, ואת מלך מאכה 1,000 איש, ואיש טוב 12,000 איש. וישמע דוד, וישלח את יואב ואת כל הצבא הגיבורים. ויצאו בני עמון ויערכו מלחמה פתח השער, וארם צובה ורחו ואיש טוב ומאכה לבדם בשדה. וירא יואב כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור, ויבחר מכל בחורי ישראל ויערוך לקראת ארם. ואת יתר העם נתן ביד אבישי אחיו, ויערוך לקראת בני עמון. ויאמר, אם תחזק ארם ממני והייתה לי לישועה, ואם בני עמון יחזקו ממך, והלכתי להושיע לך, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד הרי אלוהינו, ואדוני יעשה הטוב בעיניו. שימו לב, מה קורה פה? דוד שולח את הצבא. דוד שולח, דוד עצמו לא יוצא, הוא שולח את יואב. את מי הוא שולח עם יואב? את כל הצבא הגיבורים.
כלומר, אין פה גיוס כללי של כל הצבא. דוד מזהה פה איזשהו איום מסוים, והוא שולח את יואב עם הגיבורים, והדבר הזה מוביל למציאות מאוד מאוד קשה. יואב נלכד, כשאמון מצד אחד, ארם מצד שני. המציאות היא כל כך קשה, עד שתשימו לב. יואב נזקק פה, ממש שימו לב לה, אם תחזק הרב, והיית לי לישועה, ויהיה וחזקו לך, יש פה ממש חשש של נפילה. יותר מזה, אם תהיה פה נפילה, אם יהיה הפסד, האיום הזה יכול להופיע עד כדי פגיעה בערי ישראל. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקנו. כבר יש פה קריאה אחרת לגמרי של יואב את המציאות מאשר של דוד. דוד ראה בו איזו מלחמה נקודתית, מסוימת, קטנה, למרות שהיה ידוע שהם שלחו תגבורת לארם, אבל בכל זאת שלח את יואב עם אנשי הצבא הגיבורים ויהיה בסדר. כשיואב מגיע לשטח, יואב פתאום במצוקה, ופה יואב מתגלה בגדולתו. מצבי גדול, מחלק את הצבא לשני כוחות, לוקח על עצמו את האתגר הקשה, הוא הולך מול ארם, שהם בעצם הכוח הגדול, מחזק את כולם, מזהה מה עומד פה על הפרק, בעד עמנו ועד הרי אלוקנו, נוסח בהם ביטחון, ואכן יוצא, מצליח ומביס במלחמה. והמלחמה הזאת היא מתפתחת. פסוק י' ד', ובני עמון ראו כי נס הרע וינוסו מפני אבישי ויבואו העיר, וישוב יואב מעל בני עמון ויבוא ירושלים. וירא הרם כי ניגף לפני ישראל, ויאספו יחד, וישלח הדד עזר, ויוצא את הרם אשר מעבר הנהר, ויבואו חילם ושובח שר צבא הדד עזר לפניהם. כלומר, עושים שם גיוס כללי של בני הרם, ופה אנחנו כבר מגיעים להדד עזר, שהוא המלך הגדול, שמקיף את כל השטח שם עד לנהר פרת. ופה זה כבר סיפור אחר. ויוגד לדוד, ויאסוף את כל ישראל, ויעבור את הירדן, ויבוא חילמה, ויערכו ארם לקראת דוד וילחמו עמו. וינוס ארם מפני ישראל, ויערוק דוד מארם 700 רכב ו-40 אלף פרשים, ואת שובח שר צבאו עיקר וימות שם. ויראו כל המלכים עבדי הדד עזר, כי נגבו לפני ישראל, וישלימו את ישראל ויעבדו. ויראו ארם להושיע עוד את בני עמון. זו מערכה אחרת לגמרי. קודם כל, מי שיוצא בראש זה דוד. ואת הפעם יש גיוס כללי. הבדל שלישי, הפעם זה הולך עד הסוף. פעם הקודמת הייתה הכרעה, אבל הייתה הכרעה חלקית. כלומר, בקרבות ניצחו, אבל לא הכניעו אותם, לא כבשו, חוזרים חזרה. עמון עדיין שולטים במקומם. כשדוד יוצא בראש הצבא, עם כל עם ישראל, דוד הולך עם זה עד הסוף. מה קרה פה בעצם? אתם זוכרים שקראנו בפרק ח' על המלחמות של דוד. דוד הולך ומרחיב עד לנהר פרת, ובעצם מממש את גבולות ההבטחה. הקרבות של פרק ח' ופרק י' זה אותן קרבות. כן? שם זה הובא בצורה תמציתית, או יש פה איזושהי התפתחות, ופה אנחנו רואים איך העסק התפתח. דוד מזהה פה הזדמנות. כלומר, זה התחיל לא מתוכנן. דוד שולח משלחת לניחום. עושים להם מה שעושים להם, ואז נוצר דוד, כבוד ישראל, מוכן לצאת למלחמה, הם כבר עושים גיוס, דוד רוצה להקדים, שולח את הצבא, אבל יש פה משהו מאוד נקודתי. כשזה מתפתח ומגיע הדד עזר, דוד מזהה פה את ההזדמנות, אולי את ההשגחה האלוקית. כלומר, בהתחלה לא הייתה פה איזושהי תוכנית של כיבוש עד הנהר הגדול נהר פרת. אבל כשדוד רואה לאן זה מתפתח, דוד מזהה פה, אולי דוד רואה בזה כיד השם, אולי דוד רואה בזה כסוג של הזדמנות. כשהדד עזר ששולט עד נהר הפרט מגיע, אז פתאום זה הופך להיות למשהו אחר לגמרי. והמלחמה הקטנה הזאת מקבלת פתאום ממד היסטורי. פתאום מקבלת ממד הרבה הרבה יותר גדול ומשמעותי. גבולות ההבטחה צפים לדוד. וזה דוד. דוד, בניגוד ליואב, יואב זה לא תפקידו. הוא שר צבא, הוא מפקד, הוא מצביא. ודוד הוא איש
של ראייה רחוקה. דוד רואה פה בדמיונו את גבולות ההבטחה. והפעם זה לא יהיה רק רב להסיר איום, אלא דוד הולך כדי לכבוש, כדי לממש, כדי להגיע עד לשם. כל הצבא, הוא יוצא בראש, וזה לא נגמר, הכננו את הקרב, חוזרים חזרה. אלא מכניעים את כולם, כובשים את המקום, וישלימו את ישראל ויעבדו. זה קורה מול ארם. עמון עוד לא נגמר, אבל זה פחות מטריד את דוד. ושוב פעם, עמון שפחות מטרידים את דוד, יגררו סיפור שיתגלגל למקום מאוד מאוד לא פשוט. כן? נקרא רק את הפסוק הראשון של פרק י' א', ויהי לתשובת השנה לעת צאת המלכים, וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל, וישחיתו את בני עמון, ויצורו על רבה, ודוד יושב בירושלים. שוב פעם, עמון בקטנה. יואב יכול ללכת ולטפל בהם, יואב הולך ונלחם, ודוד יושב בירושלים, ומפה יתגלגל סיפור בהחלט מעניין, שנעסוק בו בעזרת השם בשבוע הבא.